אנשים כאן שלמה ברוכים הבאים לעוד סרטון בקינגולד. וכן, אני עכשיו ילמד אתכם היום איך לעשות בג'יפה קארט. אז שתמיד יהיה לך 5 לחיצות כפול. קודם כל אתם צריכים, המשחק הזה מי שלא יודע צריכים ללחוץ על הביצה הזאת שאתה מסיים אתה מקבל $100. אז אתם לוחצים, תמיד ירשום לכם כל מיני פה מלך כזה, יעלום, קטע ויד כזאת לוחצת על 5. לא תמיד ירשום את היד לוחצת, אתם לוחצים עליה ויוצאים. אחרי שיצאתם אתם לא מוחקים את המשחק ככה כזה, אתם משאירים אותו, מחכים 5 דקות שזה ישיר ככה, אבל אתם יכולים להיות ככה, להסתובב, לראות סרטון ביוטיוב, מחכים 5 דקות ואז יהיה לכם את 5 לחיצות לתמיד, כי לפעמים זה רק ל5 דקות, כמה דקות. בואו נראה עכשיו סרטון של 3 דקות, משהו כמה דקות כזה. נלך לערוץ שלי שנייה. אני רוצה להגיד לכם, רגע, אני רוצה להגיד לכם תודה, רק עוד 30 סאבים, תודה באמת. תגידו לחברים שלכם שאתם מכירים והם מאוד לא רשומים שירשמו בבקשה. וכן, לפעמים אני משתעמם אז אני רוצה לעלות סרטון קצר כמו שאתמול השתעממתי קצת. אבל האינטרו עכשיו הוא לא יהיה עם המוזיקה, וגם עכשיו אני אלמד אתכם איך אתם עושים אינטרו. אינטרו כמו שלי הוא לא כזה טוב כזה. אתם נכנסים לחנות הזאת, פלייסטורי, אתם רושמים לא סליחה, בואו תראו מה אתם רושמים פשוט. אתם רושמים לג'נדרי, משהו כזה. אני לא יודע לרשום את זה בהרבה. פשוט אתם רושמים את זה, בואו תראו. אתם צריכים לחפש את האפליקציה הזאת, בואו תראו. אני אעשה לזה סקריפשוטס ואז יגדיל לכם. וגם בואו נעשה. אתם מורידים פשוט את האפליקציה הזאת. בואו תראו מה רשום פה. השעות שלנו. ראיתם? סך הכל תחזרו קצת אחורה בסרטון, ואחר כך שהורדתם את זה אתם נכנסים לזה, אתם נכנסים, מוחקים, ירשום לכם משהו באנגלית, אתם לוחצים לחיצה אחת על החוק ואז אתם רושמים למשל קינגולד, אז רשמתי קינגולד, אז לחצתי פליי, ואז אתה צריך לבחור, ככה זה יהיה איתו שלך, שהוא ככה כזה, ככה כזה,
יש את זה, אני אראה לכם את הסוגים. אני בחרתי את זה. פשוט תורידו את האפליקציה, אני בחרתי את זה. ואז יש את הצבע הלבן, אתה יכול, זה כבר הלבן. הנה, שחור. כזה ורוד. אני בחרתי בכחול. זה האינטרו. ואז אתם שואלים, ואז אתם לוחצים פה, לא הורד כאן, לוחצים על הראשון. ואז זה יוריד לכם. אני לא צריך. ואז אתם שואלים, איך אתה שם מוזיקה? אתם צריכים להוריד את האפליקציה. רואה וידאוס, משהו כזה. אתם מורידים את זה. הנה סך הכל תחזרו שוב בסרטון. ככה בואו תראו. כן. אז אתם נכנסים לפה. הנה, נתתי פקרתי, ילך לנו. ואז אתם נכנסים לעיפרון הזה. ואז יראה לכם כל מיני תמונות של הוואטסאפ. ואז יהיה רשום לכם לינדה, שזה האפליקציה הזאת. ואז אתם עושים סטארט. זה איתו. ואז, איך מוסיפים את המוזיקה? אתם הולכים למיוזיק. לוחצים על השטר הזה. הנה, יש פה כל מיני מוזיקה. יש כאלה שזה סתם, יש כאלה שזה ההודעות ששולחים לכם. אני בחרתי את המוזיקה הזאת. לא זאת. אז אתה אומר, איך אתה עושה את הסרטונים? למשל, אני אקח. תראו את זה. תודה. הנה את הסרטון הזה. מה קורה חברים? קודם את המוזיקה שלנו ואז נוזל אחרי כל הסרטון. אני עכשיו פה בעוד סרטון. גם את זה אני לא יודע, ואז שאתם גם שרשום ווינס, זה פה, אם אתם רוצים לעלות ליוטיוב פה, איפה שתרצו, ונחזור לג'יפקארט, מקווה שעזרתי לכם. עכשיו ניכנס לג'יפקארט מפה לפה, זה לא תמיד עובד. הפעם זה לא צריך לחכות 5 דקות. וצריך שהסרטון ייגמר ואז לחכות 5 דקות. כן, נכון, זה עבד. ואתם פשוט תראו את הסרטון. סליחה. שום 5 לחיצות אתם יוצאים ואז מחכים 5 דקות וזהו, עד לפה. זה היה הסרטון שלנו, מקווה שעזרתי לכם ויאללה ביי.